אני עצמי 18-19 שנה גר בירושלים, אקטיביסט לצורך העניין, וכאקטיביסט גם באמת יצא לי לעשות דברים יחד עם לוחמי שלום ולהכיר את הפעילות המאוד טובה וחשובה של לוחמי שלום. ובשנים האחרונות אני עובד כחוקר בעמותה שנקראת עיר עמים, שכמו שאלי הזכירה, זו עמותה ישראלית שעוסקת בירושלים בסוגיית ליבה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, בתקווה שהיא יכולה להיות גם איזשהו לב של עתיד טוב יותר. ההרצאה הרגילה שלנו לצורך העניין, פחות או יותר מדברת על המפה הזאת, אז לוקח שעה וחצי. אוקיי? זה כמובן לא מה שנעשה היום. ההרצאה הרגילה שלנו מדברת על דברים שקרו מאז 67 וכך הלאה, ואף פעם לא מצליחים להגיע בהרצאה כזאת לכאן ועכשיו. אז אני אשאף לדבר על החמש שנים האחרונות, זאת אומרת שיש המון דברים שאני לא אדבר עליהם. אוקיי? תמונה חלקית, אבל אני מקווה מספיק מקיפה ומעניינת. רק בכל זאת, למה כן המפה? כדי שנדע מה זאת ירושלים. מערב ירושלים, אוקיי, הקו הירוק. מערב ירושלים, מזרח ירושלים, הקו הכחול. אוקיי, יש הרבה מאוד דברים להגיד, אני לא אגיד על זה כלום כי אני לא אגמור. הקו האדום זה חומת ההפרדה, שחשוב לשים לב שהקו האדום והקו הכחול לא חופפים. העיר העתיקה. אוקיי, והכתמים החומים זה השכונות, כפרים פלסטינים שסופחו לירושלים. השכונות הכחולות זה השכונות שישראל בנתה מעבר לקו הירוק לירושלים. זה בגדול מה שאנחנו רואים פה. אז שיהיה לנו איזושהי תמונה על המקום שאנחנו מדברים עליו. דרך אגב, כל השטח 110 קילומטר רבועים. מערב ירושלים זה 37 בערך קילומטר רבועים, מזרח ירושלים 70 קילומטר רבועים. זה הסדר גודל. עוד מבחינת מספרים, אנחנו מדברים על יום, היום זו העיר הכי גדולה בישראל, כן? תלוי בדיוק מי סופר, אם זה משרד הפנים או הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לצורך העניין נגיד 800 אלף תושבים, שמתוכם קצת יותר מ-300 אלף הם פלסטינים. אנחנו מדברים על 37% פלסטינים בעיר, וטיפ-טיפה יותר מ-60% יהודים ישראלים. זו התמונה, עיר הבירה של העם היהודי. שלנו 3,000 שנה וכך הלאה. אוקיי, זה לצורך העניין הנתונים הפחות או יותר יבשים. ואם באמת, אולי חוץ מזאת שזאת העיר הכי גדולה בישראל, גם 300 אלף פלסטינים, אם אנחנו מסתכלים על ערים ערביות פלסטיניות בישראל, זו גם העיר הפלסטינית או העיר הערבית הכי גדולה בתחומי הקו הירוק בישראל. כן, נצרת זה נדמה לי איזה 70 אלף. אבל מה שעוד יותר מיוחד זה שירושלים היא בעצם המקום היחיד בין הירדן לים, המקום היחיד שבו יש לנו מאות אלפי פלסטינים שהם במגע יומיומי עם מאות אלפי ישראלים שהם תחת שליטה ישירה של הרשויות הישראליות. אוקיי? כאילו יש לנו את עזה, יש לנו בגדה המערבית סדר גודל של 2 מיליון פלסטינים, אבל רובם ככולם, כמעט כולם נמצאים בשטחי A, שטחי B, אין שם ישראלים, אין שם לצורך העניין מי שאחראי על היום יום זו הרשות הפלסטינית, לא הצבא הישראלי. ובשטחי C, שכמו שאתם יודעים זה רוב הגדה, אז יש אמנם שליטה ישירה ואחריות של ישראל, ויש גם מתנחלים, אבל אין כל כך הרבה פלסטינים, כן? יש כפר קטן פה, כפר קטן שם. אז אם אנחנו רגע חושבים על למה הכיבוש ממשיך, ובשבילי השאלה החשובה היא כמובן כי אני לא... כן, להגיע להסכם שלום, כמובן לגמור את הכיבוש. אוקיי? אבל לצורך העניין, מבחינת הפלסטינים, שרק רוצים להיפטר מהכובש, למה הכיבוש, למה הם לא צריכים להיפטר מאיתנו? אוקיי? אז אני חושב שהסיפור הזה של אין מגע ישיר בין ישראלים לפלסטינים, הוא דבר שמאוד עוזר לשליטה הישראלית. כן? כי לשלוט, אם אנחנו רגע מתעלמים מעזה, בגדה המערבית, לשלוט במעל 2 מיליון פלסטינים, זה לא כזה דבר פשוט, כלכלית וחיכוך עם רשויות ובוודאי חיכוך בין אוכלוסיות, אבל זה לא קיים,
אוקיי? שטחי A ו-B אין ישראלים. שטחי A ו-B, אם מישהו מתעצבן על המצב הכלכלי שלו, על האבטלה, על whatever, אז הוא בא בטענות לרשות הפלסטינית. הוא לא ילך ויפגין נגד מדינת ישראל, כי מדינת ישראל לא שם. ולעומת זאת, שטחי C, איפה שישראל מאוד מאוד נוכחת, כפר של 500 איש, איזה כבר התנגדות הוא יכול להביא. וככה השלטון הישראלי מתקיים, כלומר, אנחנו, כן, ישראלים מתים, מאוד, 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 מאוד לא טוב, אבל השלטון הישראלי אין שום בעיה, שום דבר לא מאתגר אותו, במיוחד אם הוא, לצורך העניין, מוכן לספוג את העבודות האלה, כן, לא מקיים את האחריות שלו כלפי האזרחים של המדינה שלו אפילו. המקום היחיד שבו יש לנו אוכלוסייה פלסטינית גדולה, שנמצאת תחת אחריות ישירה של המדינה, ונמצאת במגע ישיר עם אוכלוסייה ישראלית, זה ירושלים. במובנים מסוימים זה בכלל לא מפתיע שההתפרצות האלימה, אם אנחנו רוצים לחשוב על זה כעל ניסיון להתנער מהשלטון הישראלי, קורית בירושלים. לא יכולה לקרות בשום מקום אחר, אוקיי? כלומר, אינתיפאדה השנייה זה קרה כן, כשהרשות הפלסטינית אולי אפשרה, גם אם לא יזמה את זה, אולי אפשרה לזה לקרות. היום כשהרשות הפלסטינית פועלת, כן, נגד, אני יודע מה, 50 פלסטינים, אז, כן, אז ישראל, באמת, נפתלי בנט יכול להגיד רסיס בישבה, כי הוא לא צריך להתעסק עם שום דבר. המקום היחיד שמאתגר את זה, המקום היחיד שמאתגר את זה, זה ירושלים. ונוצר מין הלך רוח כזה, ישראל, של גוף, של גורמים ישראלים מסוימים, של סכסוך זה פסה, תעזבו את הסכסוך, כאילו אין מה לדבר על זה. ושוב, כמובן הימין הוא מי שבא עם התזה הזאת, העולם לא מתעניין בזה, ותשכחו מזה, יש כבר יותר מדי ישראלים שגרים מעבר לקו הירוק, ואי אפשר לפנות אותם ולא תהיה מדינה פלסטינית. והפלסטינים אפילו רוצים להמשיך שנשלוט בהם, וכן, אולי זה איזשהו רסיס בישבן, לפעמים קצת מרגישים לא נוח. ניר ברקת, ראש עיריית ירושלים, מדבר כל הזמן על סקרים שמראים שהאוכלוסייה המזרח ירושלמית בעצם רוצה, אם שואלים את המזרח ירושלמי, אם תהיה מדינה פלסטינית, אתם רוצים להיות אזרחים של פלסטין, אזרחים של ישראל. כן? אז ניר ברקת מספר שבסקרים בעצם הרוב רוצה להישאר תחת שליטה ישראלית, בעצם הפלסטינים במזרח ירושלים רוצים שניר ברקת יהיה ראש העיר, ראש העירייה שלהם. אנחנו צוחקים בזה, אבל זה היה הדיבור אז, לפני 4-5 שנים, וזה היה דיבור שבחלקים גדולים והולכים של הציבור הישראלי, הוא נשמע מאוד מאוד משכנע. ובואו נוסיף על זה עוד דבר. מתפרסמות גם כל מיני כתבות או כל מיני מחקרים על באמת שינויים בחברה המזרח ירושלמית. אם לפעמים מברח לי פלסטינית, אז אני מדבר על ירושלים, אני לא מדבר על מה שקורה בגדה המערבית. חברה המזרח ירושלמית, כל מיני תהליכים שקיבלו את השם ישראליזציה. יעני, ההתבדלות או ההפרדה שאפשר לדבר על ירושלים כעיר מחולקת, שהקו הירוק הזה, למרות שהוא לא קו פיזי בשטח, שהוא מאוד מאוד נוכח ומאוד ברור, כאילו שפה אני בעיר אחת ופה אני בעיר אחרת, כאילו שישראל קוראת להכל ירושלים, שהדברים האלה הולכים ומתמסמסים, יותר ויותר פלסטינים עובדים במערב העיר, היום מדברים על סדר גודל של 50% מכוח העבודה המזרח ירושלמי, שעובד או בישראל או במערב ירושלים, כאילו אזורים אחרים של מערב ירושלים או אזורים אחרים של ישראל, שפתאום פלסטינים מתחילים ללמוד באוניברסיטאות בירושלים, שזה לא היה אף פעם, תמיד היו לומדים באוניברסיטאות בגדה. אני יודע מה, איזה עוד דברים שמזרח ירושלמי מבקשים לשנות את המעמד שלהם ממעמד של תושבים לאזרחות, כן? שיש יותר ויותר בקשות של פלסטינים שמבקשים להתאזרח, שזה כאילו אומר, אני באמת רוצה להיות חלק מהמדינה הזאת, וכו וכו וכו. יהיו על זה כתבות בארץ, אתם יכולים לעשות גוגל, ישראליזציה, אתם תראו המון המון נתונים. עכשיו, לנו, מה זה לנו? לנו, נגיד לצורך העניין, מחנה השלום או תנועות שמאל, לא משנה. ההלך רוח הזה, האמירות האלה, הם אתגר, הם מאתגרות, ואנחנו יכולים להביא המון המון, אנחנו יכולים להתווכח עם הדברים האלה. אנחנו יכולים, למשל, לצורך העניין, רק כדוגמה,
למה יותר ויותר פלסטינים עובדים במערב ירושלים? למה פתאום סטודנטים פלסטינים מתחילים ללמוד באוניברסיטאות במערב ירושלים ולא בגדה? כי ישראל בנתה את חומת ההפרדה. ועם הבנייה של חומת ההפרדה, הקשר שהיה, כאילו, ירושלים, מזרח ירושלים, הייתה המרכז של הגדה המערבית, והייתה תנועה גם כלכלית וגם של אנשים וגם של תרבות וכך הלאה, בלתי פוסקת. כן? החומה קטעה את זה, הרגה את זה, ריסקה את זה, וגם תושבי הגדה ובמיוחד המזרח ירושלמים שילמו על זה מחיר מאוד מאוד גדול. בין השאר נהיה יותר קשה לנסוע לשכם, אז במקום ללמוד באוניברסיטת הנג'אח, אולי מישהו עבר ללמוד במכללת הדסה. אוקיי? או מישהו במקום לעבוד ברמאללה, יותר נוח לו, יותר קל לו, והוא הולך לעבוד בווטאבר, בקריית יובל. זאת אומרת שאפשר להתווכח עם הדברים האלה, וגם חשוב לזכור שכשמישהו מביא לי נתונים, משמיע לנו נתונים, אחר כך הוא מפרשן אותם איך שהוא רוצה. כן? הנתונים הם עובדות. כן? פרשנות זה סיפור אחר, אז גם תיקחו את ה... תשימו לב מתי אני נותן עובדות, מתי אני נותן פרשנות. אבל זה דבר שתמיד טוב לזהות אותו, ולהיות קצת חשדן לגבי הפרשנות. אבל למה לנו זה אתגר? כי וואלה, כאילו יכול להיות שהדיבור הזה על פתרון של שתי מדינות, יכול להיות שהדיבור הזה על בירה פלסטינית בירושלים, הוא לא יקרה, כן? נשאר עם הסכסוך. אז מה שאני רוצה לעשות הערב זה לא כל כך להתווכח, כי באמת אפשר נורא, בקלות, אפשר להראות שהתמונה הזו שניסו לצייר אז היא לא נכונה. אני רוצה להפך, אני רוצה להגיד, בואו נניח שזה נכון, בואו נניח שזה מה שהפלסטינים רוצים, שחלק, לפחות ניכר, מהמזרח ירושלמים באמת שאפו לאינטגרציה יותר טובה בחברה הישראלית, שאמרו, וואלה, הרשות הפלסטינית הזאת, שום דבר טוב לא יצא ממנה, המזל שסיפחו אותנו. ובואו נראה מה קרה בצד הישראלי. וזה בעיניי הרבה יותר מעניין, כי אנחנו ישראלים. אז אני רוצה להסתכל בשתי רמות. ברמה של האוכלוסייה, האנשים, הירושלמים, כלומר ירושלמים פלסטינים, ירושלמים ישראלים, ומול הרשויות, מול הרשויות הישראליות, מה קרה. אז יחד עם המיסוס הזה של הגבול, של היותר ויותר מפגש, יותר ויותר נוכחות פלסטינית, גם לצורך העניין במרכזי קניות, אוקיי? השנה זה לא קרה בגלל המצב הלא טוב, אבל לצורך העניין לפני שנתיים, ברחוב יפו, הרחוב המרכזי של ירושלים, וכנראה גם בקניונים, למרות שאני לא מסתובב בקניונים, הרחוב המרכזי של ירושלים, היו מבצעים לרמדאן, אוקיי? כי הלקוחות, יש הרבה לקוחות מוסלמים, זה דבר שלא היה שנים קודמות. ועם המפגש הזה היותר ויותר, שקורה יותר ויותר, יש גם ריאקציה, אוקיי? כאילו, חלק מהישראלים, חלק משמעותי מהישראלים, וואלה, לא טוב לי, לא נעים לי שמסתובבים לי פלסטינים בין הרגליים. וזה לא נעים לי שמסתובבים לי פלסטינים אולי ברחוב יפו, איפה שאני הולך לבלות, ואולי הם מדברים עם בדודה שלי, עם אחות שלי, עם whatever, אוקיי? ויש כל מיני, יש התארגנויות ריאקטיביות כאלה. זה יכול להיות בן אדם שמדבר לא יפה, אבל יש ממש התארגנויות, פסגת זאב, כמה איזושהי התארגנות שקראו לה פסגת זאב יהודית. בבחירות למינהל הקהילתי הם קיבלו ארבעה מושבים מתוך לא כל כך הרבה מושבים, כלומר קיבלו הרבה מאוד תמיכה, והייתה ממש אלימות נגד פלסטינים בפסגת זאב, שנת 2008-2009, כולל מעשה לינץ' מאוד מאוד רציני. וסדרה של אירועים כאלה, סדרה של התנהגויות כאלה, שכמובן היום לכולנו יש בראש את להבה, אז אנחנו, הדברים האלה לא היו תחת השם של להבה, לא בהכרח אותם אנשים, כמובן שיש איזושהי קרבה רעיונית, אבל ההתחזקות של להבה, לצורך העניין, מאז 2012, זה פחות או יותר מתי שהתחילו עם הדבר הזה של להבה, עד השיא שלהם ב-2014, בקיץ הקודם, זה ממש מה שעל רקע הזה. כלומר, זה לא רק בפני עצמו איזה כהניסט שהולך ומפיץ את הרעל שלו, אלא יש שינוי
בירושלים, שבכל מיני מובנים אפשר לקרוא לו שינוי טוב, כן? כאילו, מי ש... בוודאי מי שרוצה שהעיר הזאת תישאר עיר אחת, ורוצה שישראלים ופלסטינים יצליחו להסתדר ביחד, אז הערבוב הזה שקורה, כמו שתיארתי, הוא שינוי לטובה, ויש את הריאקציה. מן הסתם, יש ריאקציה דומה גם אצל חלק מהפלסטינים, שאומרים, מה זה, מה זה אתם הולכים ומתערבבים עם הישראלים? כאילו, מה אתם מוותרים על הזהות הלאומית שלכם, על המאבק הלאומי וכו' וכו'. אבל אני מדבר על הישראלים. ואנחנו יכולים, כן, אנחנו יכולים לצקצק בלשון, ואנחנו יכולים להגיד גזענות, יכולים להגיד כל מיני דברים. אבל זה לא יעזור לנו כל כך, כן? כי אין פה מספיק אנשים בחדר בשביל שהצקצוק בלשון ישפיע, אוקיי? ומצד שני, אנחנו גם מן הראוי שניקח בחשבון, אוקיי? סכסוך של מה, 100 שנה, סכסוך אלים, אלים מאוד. ועכשיו מה? עכשיו מצפים ששתי האוכלוסיות האלה פתאום יסתדרו ככה אחת ליד השנייה כשמרימים את הגבול, כשמתערבבים יותר, זה באמת לא פשוט. ואני לא אומר את זה, ממש לא אומר את זה כדי להצדיק את זה, אוקיי? אלא אני בהמשך רוצה להגיד, אוקיי, איזה התמודדות הייתה עם הגילויי גזענות האלה? שבאמת אפשר לראות איזושהי התפתחות והתפשטות וגדילה שלהם לאורך 4, 5, 6 שנים. איזה התמודדות הייתה שם? או אחרי המשבר, אחרי הקיץ הקשה של שנה שעברה, כשכבר מי שרצה עד אז להתעלם כבר לא יכול היה להתעלם, אז האם למישהו נפתחו העיניים, האם נפלו איזשהם אסימונים, האם חל איזשהו שינוי בעקבות זה? ותן לכם, כאילו... אני אגלה לכם, לא חד שינוי. והשאלה היא למה, אוקיי? כי אני מניח שגם מי שלא ממש מצקצק בלשון, נגיד לצורך העניין, נחשוב באמת על אנשים כמו ניר ברקת או נפתלי בנט, נגידו, מה, אנחנו נגד גזענות. אנחנו, אם מישהו צועק ברחוב, מוות לערבים, אנחנו חושבים שזה לא בסדר, כן? אבל זה קורה וזה ממשיך לקרות. אז איך זה יכול להיות אם האנשים שאמורים לטפל בזה, חושבים שזה לא בסדר, למה זה ממשיך לקרות? אז זה אחת התופעות שהתרחשה, כן? לצורך העניין, לא רוצה לצבוע תמונה של שחור ולבן, של 0-100, אז כמובן יש גם כל מיני התארגנויות משותפות, או פעילויות משותפות, ישראליות ופלסטיניות, מה שבשפה שלנו נקרא זה יותר ברמה של הדו-קיום, כלומר פחות בואו נעזוב את הפוליטיקה בצד, ונראה שאנחנו אנשים, אתם אנשים, אז יש קבוצת ריצה משותפת, ויש פעילויות אומנות משותפות, וכו' וכו' וכו'. אז זה לא ש, כן, שיש רק גזענות, אבל הדבר הגדול, האתגר הגדול, זה הליכי רוח האלה, האנטי, שכאמור הולכים וגוברים, הולכים ומתגברים. אנחנו נחזור עוד, נקרא לזה שם קוד, לאהבה. נחזור ללהבה, אבל מה קורה ברמה של הרשויות, אוקיי? אז פלסטינים באמת, אני לא יודע, אני לא פלסטיני, כן? ואני גם בצורך העניין עובד בעיר עמים 3-4 שנים, לא יודע באמת מה היה השיח בתוך החברה הפלסטינית. אני לא יודע עד כמה התהליכים האלה קרו בצורה מודעת, בצורה של החלטה או לא, אבל... הפלסטינים במזרח ירושלים היו צריכים לקבל החלטה, אוקיי? אין תהליך מדיני. יש ממשלת ימין. חזקה. חזקה מבחינת, כן, אין מי שמערער עליה. יש חומת הפרדה, מנותקים מהגדה המערבית. מה הם בדיוק צריכים לעשות? אם, לצורך העניין, לפני 10 שנים קודם, 20 שנה קודם, ודאי 30 שנה קודם, הם ידעו שאם יש להם איזשהו קושי, איזושהי בעיה, מבחינת קבלה של הזכויות שלהם, או טיפוח של הזהות שלהם, יודעים שהפתרון זה שיגמר הכיבוש. הפתרון זה שתהיה מדינה פלסטינית והם יהיו חלק ממנה. רואים, וואלה, זה לא קורה. זה לא קורה, ואולי זה לא יקרה, אולי ייקח עוד הרבה זמן. אז מה הם עושים כשיש להם איזשהו אישו, איזשהו עניין, כן? עניין זה חינוך, ואולי רגע עכשיו, רגע שניונת הפסקה באמת, כי אני כאמור לא מדבר על ההזנחה, אבל כדי להבין איפה אנחנו חיים, כדי להבין מה זה ירושלים, אנחנו כן צריכים להבין כל מיני דברים. למשל, שאחד, נגיד, כולנו היינו פלסטינים, אז אדם מכל שלושה מאיתנו, המדינה לקחה לו את האדמה. פשוט לקחה, הפקיעה.
הפקיע שליש מהאדמות של מזרח ירושלים. אחד מכל שניים מאיתנו, סליחה, לא, כן, אפילו, אחד, נגיד לצורך העניין, אחד מכל שניים מאיתנו, הילדים שלו לא מקבלים חינוך חינם. כי המדינה לא בונה בתי ספר, או לא בונה מספיק בתי ספר. איזה עוד דוגמאות יש? הולכים לבית ספר, זה בצפיפות נוראית. או שזה בצפיפות, או שזה בתשלום, או שזה באיכות לא גבוהה, אבל חצי מה... שירותים מוניציפליים. כן, כל השירותים. התקציב, אוקיי, התקציב, לצורך העניין, ישראלי פה יושב ליד פלסטיני, העירייה משקיעה בפלסטיני שליש ממה שהיא משקיעה בישראלי. וזה בתחומים של טיפת חלב ועובדים סוציאליים, ואפשר להביא ככה המון המון דברים. ואפרופו מה שאמרתי קודם על ניר ברקת ונפתלי בנט, ולא משנה מי, וראובן ריבלין וכך הלאה, כל האנשים האלה, אז כשהם אומרים, הפלסטינים רוצים להיות תחת השלטון שלנו, ואנחנו בוודאי לא מתכוונים לוותר על שליטה בירושלים, אז הם לא מכחישים שיש אפליה. אוקיי? Okay? אבל איך ניר ברקת אומר את זה? ניר ברקת אומר, בירושלים הייתה אפליה 40 שנה, יצרה פערים אדירים, יש הזנחה וזה, אי אפשר להכחיש את זה. מאז שאני ראש עיר, זה השתנה. אני עכשיו משקיע מיליארדים במזרח ירושלים, אני מצמצם פערים, וזה הולך ונהיה יותר ויותר טוב. אוקיי? Okay? עכשיו, מה שעיר עמים בדרך כלל עושה, עיר עמים מביאה את המספרים, ואומרת, זה מילים יפות, זה בפועל לא קורה, אוקיי? זה לא נכון, לא נכון, שום דבר מה שאתה אומר לא נכון, אוקיי? אבל שוב, אני רוצה רגע לקחת את האמירה של ניר ברקת כאילו היא אמת, ולהראות עכשיו איך, לצורך העניין, הרשויות, שזה כולל את העירייה כמובן, איך הרשויות התייחסו לכל מיני דברים, ועוד נחזור לשאלה הזאת של הזנחה, אפליה, והאם באמת, מדינת ישראל יכולה לסיים את ההזנחה הזאת, יכולה שיש שוויון בירושלים. אז חזרה לשכונה פלסטינית, ויש הרבה מאוד דוגמאות, אני אקח, אסתפק בדוגמה אחת, אבל באמת, תאמינו לי, הייתי יכול לספר עוד כמה סיפורים כאלה. שכונות עיסאוויה ואלתרה. כשהשכונות האלה, כמו כל השכונות במזרח ירושלים, מצוקה גדולה של יחידות דיור, כי תוכניות המתאר לא מאפשרות להם לבנות, שוב, זאת המדיניות, מחסור אדיר בכיתות לימוד, טיפות חלב וכו' וכו' וכו'. כדי לתת מענה על הדברים האלה, חייבים לפתח עוד שטח, כן? בשטח הבנוי כבר, בוודאי שאי אפשר לבנות עוד דירות, אבל גם אי אפשר לבנות עוד בתי ספר, אי אפשר לבנות עוד whatever, כן, פארקים וכו' וכו'. צריך, ויש לאן, אז זאת עתודת הקרקע היחידה. אתם רואים, העיר נגמרת פה, זאת עתודת הקרקע היחידה בשתי השכונות האלה. והעירייה אומרת להם, בתחילת שנות ה-2000, אומרת להם, אין לנו תקציב בשבילכם. אז הם אומרים, בסדר, עלינו. אנחנו נממן הכנה, כל שכונה בנפרד, אנחנו נממן הכנה של תוכנית מתאר לשכונה, שתפתח לנו, כן, כאן נפתח שטח בשביל הטור, כאן נפתח שטח בשביל עיסאוויה. והעירייה, זה לא היה אז ברקת, זה היה לו פוליאנסקי, אומרת, סבבה, לכו על זה. ולאורך 5-6 שנים יש תהליך שהוא מאוד ארוך, אוקיי, שכרו אדריכל, האדריכל עובד, מכין תוכנית, זה תהליך שהוא אף פעם לא פשוט. באים לעירייה, העירייה אומרת, זה נראה לנו, זה לא נראה לנו, תשנו, חוזרים, משנים, באים לעירייה, העירייה אומרת, יפה מאוד, תשנו בבקשה פה, תשנו בבקשה שוב שם. ככה זה ממשיך עם שתי התוכניות האלה לאורך 5-6 שנים. שכל הזמן כאמור בתיאום עם העירייה, כל הזמן בלית ברירה מקבלים גם החלטות של העירייה שאולי הם לא שמחים לגביהם והם יכולים להגיד, היי, אתם, שוב פעם, אתם מפלים אותנו, אתם לא נותנים לנו את מה שמגיע לנו. בכל זאת מסכים כי מבינים שאין ברירה. צריך גם להבין איזה מין תהליך זה. זה בעלי קרקע פרטיים. צריך לארגן את כולם, שכולם יסכימו לשים את הכסף. תוכנית מתאר של הטור עלתה 800,000 שקל. הכל מכסף שתושבי הטור נתנו. צריכים להסכים לתת את הכסף. הם צריכים להסכים לתת את הזמן שלהם בשביל כל התהליך הזה. הם צריכים להגיע להסכמות ביניהם, איפה יעבור הבית ספר, איפה יעבור הכביש, מה יהיה באדמה שלי, מה יהיה באדמה שלך. צריכים לתת אמון ברשויות הישראליות, שתקחו את זה כמובן מאליו, זה לא הרשויות הישראליות, זה רשויות הכיבוש.
צריכים לתת, כן, בתור פלסטינים, בתור פרספקטיבה פלסטינית, צריכים לתת אמון ברשויות האלה. את כל הדברים האלה מצליחים לעשות. זה באמת מסלול מכשולים שלא יאמן. ואז סביבות 2009-2010, תוכניות מוכנות, מגיע הזמן לראש העירייה, זה כבר ברקת, פוגש את התושבים, רואה, מציגים לו תוכנית, הוא אומר, איזה יופי, אנחנו נתמוך, תגישו את זה לוועדת התכנון, ועדת התכנון המקומית. ואז הדבר הבא שקורה זה שאותה עירייה, אותו ראש עיר שאמר להם יופי, יחד עם רשות הטבע והגנים, באותו שטח, רצו להכריז גן לאומי. מחליטים להגדיל, להרחיב את שטח הגן הלאומי, ככה שהוא יתפוס את כל השטח בין עיסאוויה לאתור. בגן לאומי כמובן אי אפשר לבנות. כל העבודה תיזרק לטמיון, כל הכסף ייזרק לטמיון, המפח נפש, זה. והתושבים אומרים, מה זה, השתגעת, אתה רק לפני חצי שנה אמרת לנו ככה, עכשיו אתה תומך בדבר הזה, מה זה צריך להיות? ומתחיל קמפיין, כן, אז הם לא מרימים ידיים, מתחיל קמפיין של הפגנות ושל לובי, וגם לוחמים לשלום היו מעורבים בזה בהפגנות. קמפיין מאוד מאוד יפה, אוקיי, שוב, לחלוטין לא אלים, לא רק שהוא לא אלים, הוא גם לא מדבר על פלסטין, לא מדבר על כיבוש, לא פה, לא שם. תנו לנו לבנות בית ספר לילדים שלנו, אוקיי? והעירייה נדה. כלומר, רשות טבע הגנים נדה, והעירייה נדה. זה מגיע לדיון בוועדה המחוזית, 2013 נדמה לי. הוועדה המחוזית מאשרת את התוכנית בדיון ביזיון, לא נתעכב עליו. מגישים על זה ערר, אוקיי? To make a long story short, ועדת הערר הופכת את ההחלטה. ועדת הערר ב-2014, ספטמבר 2014, אומרת, רוצים לעשות גן לאומי, זה בסדר גמור, מאוד יכול להיות שראוי שיהיה כאן גן לאומי. אתם לא יכולים לעשות גן לאומי בלי שאתם בודקים את הצרכים של שתי השכונות האלה. העירייה צריכה לעשות סקר צרכים, צרכים יעני, כמה דירות צריך, כמה בתי ספר צריך וכו' וכו' וכו', להבין איזה שטח היא צריכה להשאיר לצורכי שתי השכונות האלה, בשאר השטח היא יכולה לעשות גן לאומי. אוקיי? מין נס שכזה, בדקה ה-90, הרשויות הישראליות פתאום קיבלו החלטה לטובת התושבים. וזה בספטמבר 2014. עוברת כמעט שנה. העירייה לא עושה שום סקר צרכים, שום בדיקה. היא לא עושה אותם, היא גם לא יכולה להכריז על הגן לאומי. מה היא עושה ביולי 2015? היא מוציאה צווים לתפיסת השטח לצורכי גינון. ומה? צורכי גינון. אוקיי? עכשיו זה בבית משפט, אוקיי? אבל עכשיו, אפשר לספר את זה פשוט כסיפור פשוט של עוול, אוקיי? אבל אני רוצה, וזה חתיכת עוול, אבל אני רוצה להעביר פה נקודה אחרת. דמיינו את עצמכם תושבי עתור, שבא אליכם מישהו לפני 10 שנים ואמר לכם, תשמעו, יש לי רעיון, אנחנו נעשה תוכנית. ואתם אמרת לו, חייכם, מה אתה צוחק עליי? כאילו, הכיבוש הזה ייתן לנו לעשות משהו? הוא אמר, לא, אנחנו חייבים לנסות, והוא מצליח לשכנע אתכם. ואתם השקעתם את הכסף, ואתם, כל הסבלנות שלכם, ופה ושם וזה, וראיתם איך העירייה, המדינה בעצם, כן? ברגע האחרון מתחרטת, ולא רוצה להשתמש במילים לא יפות, ואז עוד ממש בנס הצלחתם לנצח, שיחקתם ממש לפי הכללים, קיבלתם על עצמכם את כל הכללים של השלטון הישראלי, כן, הלכתם לוועדת ערר, פה, שם, וניצחתם. וגם אז לא. גם אז השלטון הזה ימצא מה לעשות. אז מה המנהיגים, האנשים האלה ששכנעו את האנשים ללכת על התהליך הזה? איזה מין מנהיגים הם? מי יקשיב להם בשכונה הזאת? איך הם יכולים להראות בכלל את הפנים שלהם עכשיו? אוקיי? אם יש לצורך עניין ויכוח בחברה הפלסטינית, מאבק לא אלים, מאבק כן אלים. נלך לפי הכללים של השלטון הישראלי, אין מה ללכת לפי הכללים של השלטון הישראלי. כאילו, הרשויות האלה הן הוגנות, הן לא הוגנות. ברור מי ניצח במאבק הזה, בוויכוח הפנים פלסטיני. אוקיי? וכאמור, זה קורה שוב ושוב ושוב, זה קורה בבית צפפה, זה קורה בג'בל מוקבר, כל שכונה עם סיפור שלה. אוקיי?
שאם אנחנו חוזרים לאמירה הזאת של ניר ברקת, שהפלסטינים רוצים שאני אהיה ראש עיר שלהם, כל אחד מהמקרים האלה, אני אספר לך רק מקרה אחד, הוא אמור לראות את זה כהזדמנות בשבילו. הוא יכול להוכיח להם, הוא יכול להוכיח להם שטוב להיות תחת שלטון ישראלי. השלטון הישראלי הוא צודק. השלטון הישראלי נותן לאנשים את מה שמגיע להם. הוא יכול לחזק את בין אם נקרא לחלקים הלא אלימים בחברה הפלסטינית, החלקים הלא לאומיים, יכולים לקרוא להם החלקים המשטפים, זה בכלל לא משנה איך נקרא להם. אבל את החלקים האלה שהוא מעוניין, הוא מעוניין שיהיו יותר כמו, הוא יכול לחזק אותם. הוא עושה בדיוק ההפך. ואז השאלה, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שמצד אחד, ושוב, זה לא רק ניר ברקת הרי, כן? כי רשות טבע הגנים, אוקיי, זה כבר גוף של יותר של הממשלה, ובבית צפף היה מורף משרד התחבורה, ובעניינים של חינוך, מורף משרד החינוך, אוקיי, זה מאוד מאוד המדינה. בירושלים, במילא, העירייה קובעת מעט מאוד לבד. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שמצד אחד אומרים, אנחנו מבטיחים, אנחנו נעשה שוויון, אנחנו נצמצם אפליה וכו וכו וכו, וכאן, שוב ושוב ושוב, עושים. ובשביל זה אני רוצה רגע שתחשבו על מה זה אומר, מה זה אומר שוויון בירושלים. שוב, שאלה, מה זה אומר שוויון בירושלים? בעיר שמצד אחד היא עיר הבירה של העם היהודי, אוקיי? של העם היהודי, של המדינה היהודית, המדינה א' שמאוד מחזיקה חזק את זה שהיא קוראת לעצמה מדינה יהודית, מדינה שיש לה עשרות שנים של יהוד הגליל, יהוד הנגב וכו' וכו' וכו'. ושבעיר הבירה שלה, 37% מהאוכלוסייה היא פלסטינית, שנהנית משוויון. מה בא יחד עם השוויון? יחד עם השוויון בכוח, אוקיי? אם אנחנו שווים, ואם אני כמעט חצי מהעיר, וכמובן הקצב הפלסטינים יהיו בקרוב 40% ואחר כך הם יהיו 50% וכך הלאה, אז אני יכול לקבוע איך העיר הזאת תיראה, כן? לא כי אתה מרשה לי, רק כי אתה נותן לי שוויון. ברגע שאתה נותן לי שוויון, אז כן, בגלל ההשכלה, בגלל הפרנסה, בגלל שלא מטרידים אותי שוטרים ולא מאיימים עליי, בגלל 1001 סיבות, אני כקהילה, אני כחלק מהקהילה שלי, קהילה שלי חזקה, קהילה שלי יכולה לעמוד על שלה, ויכולה לקבוע איך העיר הזאת תראה, אוקיי? לא חד צדדית, יש גם קהילה יהודית, לא פחות חזקה, יותר חזקה כמובן, יותר גדולה, יותר חזקה. אבל אי אפשר להתעלם מ-37% שנהנים משוויון. ובעצם מאז 67, זו לצורך העניין הסתירה של מדינת ישראל, שהיא אי אפשר להאשים בה אף פלסטיני, אוקיי? סתירה של מדינת ישראל. מצד אחד אנחנו רוצים את כל השטח הזה, מצד שני אנחנו רוצים שהוא יהיה יהודי, whatever that means, אבל ברור שמה שזה means זה שאי אפשר שהפלסטינים יהיה להם כוח בעיר הזאת, כי יש יותר מדי מהם. ובפרט זה אומר שלא יכול להיות, המדינה לא יכולה לתת שוויון. אם היא תיתן שוויון היא צריכה לוותר. או שיתוותר על חלק מהעיר, או שיתוותר על היהודיות של העיר, אוקיי? וזה הומחש בצורה באמת מאוד מאוד מאכזבת, כואבת, בראש ובראשונה לפלסטינים, אבל אני חושב גם לכל מי שקיווה שיכול להיות אחרת בירושלים, באמת במקרים האלה, כמו הגן, זה נקרא הגן לאומי מורדות הר הצופים. בואו רגע נראה איך אני בזמן. 5 דקות, לא. התחלנו באיחור. אני רוצה לחזור ללהבה. וואו, אז גם להבה אני רוצה, וגם אני רוצה טיפ-טיפה הרצוג, שהוא יצא עם ההצהרה שלו בדיוק בתזמון בשביל הערב. תראו, אז להבה, באמת, האלימות נגד פלסטינים, שוב, של אהבה כשם קוד, זה לא הכל לאהבה. הייתה נוראית, גם כאילו התחילה הרבה לפני קיץ 2014, אבל הייתה נוראית בקיץ 2014. ולא זכתה לשום, אני חושב שלאהבה, אנחנו לא צריכים כל כך להזדעזע מלאהבה, בסדר? יש יהודים גזענים, וואלה.
אז יש יהודים גזענים, זה בסדר גמור. כאילו, יש פלסטינים גזענים, יש גרמנים גזענים, יש אמריקאים גזענים, יש גם יהודים גזענים. אני באופן אישי יכול להבין אותם. כאילו, אנחנו נמצאים מלחמה עם הפלסטינים, תמיד יהיה חלק ששונא. אז הם החלק בנו ששונא. נאצת שביגדיל. מה שמאוד מאוד חמור זה איך המדינה מתייחסת לארגון כמו להבה. אז זה שלהבה פועלים באופן חופשי ברחובות, סוכן הרחובות ירושלים. כן, אף אחד... הפלסטיני לא יכול לעמוד, לא יכול לעמוד ברחוב ולצעוק אני דורש שוויון, המשטרה לא תיתן לו. דרישה, הוא לא יכול לעמוד ולצעוק אני דורש שוויון. יהודי יכול לעמוד ברחוב ולצעוק מוות לערבים ואין עם זה שום בעיה. יכול לספר מדוגמה אחת ששוב, המון המון מקרים כאלה, כחלק מהפעילות שלי, נגיד בקבוצה שנקראת נקראתה ירושלים לא שותקת. במרכז העיר, חבורה של יהודים רודפים אחרי פלסטיני, ככה בדרך ללינץ'. אני רץ איתם, מלא שוטרים יש שם, כולם מתעלמים, לא אכפת להם, אנחנו ככה חולפים על פני משטרה, שום דבר. זה מגיע לאיזה 20 יהודים שמתנפלים על 4 פלסטינים, אני באיזשהו פוקס מצליח לפזר את זה, אני צועק קצת ומפזר את זה, ואז כשזה מתחיל מחדש, כן, אחרי שהם מתפזרים, הם מתקבצים מחדש ומנסים שוב, אז כן מגיעות השוטרות, והיהודי אומרות, מה קורה פה, מה קורה פה? והיהודים אומרים, הוא דיבר עם אחות שלי, או לא יודע, עם בדודה שלי, אני אפרק אותו, יעני, ברור מי פה התוקף, אוקיי? והשוטרות, ונונשלנטיות, אומרות לפלסטינים, תעמדו בצד, תנו לי תעודות זהות. ואני בא, והחבר'ה היהודים ממשיכים לעמוד שם ולאיים ולקלל מסביב, כשיש שם כבר עוד איזה 5-6 שוטרים, והם שומעים את הכל ואין עם זה שום בעיה, ואני בא לשוטרת ואני אומר לה, אני ראיתי את כל האירוע מההתחלה שלו, והחבר'ה האלה הותקפו על ידי החבר'ה האלה, אומרים, תעמוד בצד, אתה מפריע לשוטרת במילוי תפקידה. וזאת המדיניות, וראש העירייה, שיש את כל ההשתוללות הזאת ברחובות של העיר שלו, הוא לכאורה, הוא ראש העירייה גם של הפלסטינים, כן? לכאורה. נדה. כאילו, אין שום טיפול בזה, שום דבר בזה. פה ושם אנחנו הצלחנו לגייס קצת חברי מועצה שכן יפעלו, כן ידרשו לעניין. לא הייתה התעלמות טוטלית, אבל לא הייתה שום התגייסות לדבר הזה, כאילו זה באמת איזושהי בעיה שדורשת טיפול. ולמה? למה? כאילו, יכולות להיות כל מיני סיבות, כן? אני בוודאי שאני לא יודע בדיוק את הסיבה, אבל אחד הדברים החזקים, שמת חבר מועצה, הגיע לכיכר ציון, למקום שבו להבה עושים את המפגנים שלהם, הגיע לכיכר ציון עם הרב הראשי של ירושלים, שזה חתיכת דבר, כאילו, גם אדם זקן, גם מה הוא יורד לרחוב להתלכלך עם הג'יפה הזאת, סליחה, ובכל זאת הוא בא, אבל מה הוא אומר שם? הוא אומר, תשמעו, אני לא יודע מה להגיד לכם, אני באמת נגד התבוללות. עכשיו, אפשר לצחוק, אבל זה יושב על זה הרי, אוקיי? כאילו, להבה מנצלים כמובן את העניין של, כאילו, אנחנו רק פועלים נגד התבוללות. ולמרות ששוב יהיה קונצנזוס כמעט מקיר לקיר נגד גזענות, נגד התבוללות, אני רוצה שהבן שלי, הבת שלי, התחתנו עם ערבי, כן, לא פה, שם וזה, ובדברים האלה אנחנו לא מוכנים לטפל. אוקיי, יש לנו איזשהו דימוי על, כן, על הדמוקרטיה שלנו, על המוסר שלנו, על הפה, שם וזה, על מה היחס שלנו לגזענות, אבל אם רגע בודקים את זה קצת יותר בפיין טיונינג, אפשר לראות הרבה דברים שנותנים בסיס, ורואים גם שוב ושוב, גופשטיין מלהבה קיבל במה בלי סוף בטלוויזיה הישראלית, וגם כשהמראיינים הוא לא היו מראיינים אוהדים, גם כשהם כאילו היו אנטי, ברגע שהוא הציג את זה ברמה של התבוללות, הם לא ידעו מה להגיד לו. כאילו, מדינת ישראל על פי חוק, בסדר? משהו שקורה מסיבות דתיות, הוא לא יכול להיחשב כגזענות, הוא לא עבירה על החוק. אוקיי, אז
ולזה אני רוצה גם, עכשיו בזריזות לקפוץ להרצוג, כי לכאורה, אפשר לקחת את הדברים, את כל הדברים שאני אומר, להוסיף על זה, כמובן שלא, דיברתי על זה בכלל, את הפיגועים של פלסטינים נגד, ישראלים, שהתחילו כמובן בירושלים, ולהגיד, טוב, אז בואו ניפרד מהם. ומול לצורך העניין הכיפאון של הממשלה שלא מציעה שום פתרון, אז בחודשים האחרונים בשמאל, עמיר פרץ אמר שיש לו תוכנית מדינית, וחיים רמון אמר שיש לו תוכנית מדינית, ויש קבוצה חדשה שנקראת מפקדים למען השלום שיצאו בתוכנית מדינית, והרצוג הוא האחרון בינתיים שיצאים תוכנית מדינית. וכל התוכניות המדיניות האלה מדברות על זה שאנחנו צריכים, מדברות על ירושלים, אנחנו צריכים להיפרד, בעצם להיפטר מה זה, ירושלים, סורפייר, מחנה פליטים שועפאט, מה זה ירושלים, צריכים להיפטר מזה, אנחנו, מה יש לנו מכל העשרות אלפי פלסטינים האלה. ולכאורה, זה עולה בקנה אחד עם כל מה שאמרתי. אוקיי? כן, כי האינטגרציה, החיבור לא עובד ביחד. העניין הוא, כשזה בא, לצורך העניין, אם נתניהו היה אומר את זה, בסדר, יופי, אז הנה, נתניהו מוותר על ירושלים. כשמפלגת העבודה שאמורה לייצג את מחנה השלום, זה מה שהיא אומרת, אנחנו כמובן בבעיה מאוד מאוד גדולה, אוקיי? כי אין כאן, יש כאן עוד מהלך הצדדי, יש כאן עוד מהלך שבעצם מה שהוא בא לעשות זה אומר, מה שבעצם היה נכון מאז 67, אנחנו רוצים שליטה על המאזור הזה, על העיר העתיקה, אנחנו אולי על סילואן, אומרים שדוד המלך ישן שם, אולי על רס אל עמוד, יש שם בית קברות, הר הזיתים, זה מה שאנחנו רוצים. כל הפלסטינים האלה הם בעצם כאב ראש. בואו ניפטר מהם, כלומר, חס וחלילה לא נעשה טרנספר, אבל נשים פה איזה חומה שהם לא יוכלו להגיע לעבודה, שהם לא יוכלו להגיע לאל-אקצה, שום דבר, כאילו הם לא כך מעניינים. ואנחנו נמשיך להחזיק בדבר, בדבר שחשוב לנו. ואחרי זה, כשהם לא יסכימו לזה, לצורך העניין, נגיד, נציע את זה לאבו מאזן ולהגיד, תשכחו, אז נוכל גם להגיד, אין פרטנר. אז רק אני אגיד מה לא ומה כן. על פניו אפשר להגיד, טוב, מה אתה רוצה? אתה מצפה שמנהיג ישראלי יוותר על העיר העתיקה? אתה מצפה שמנהיג ישראלי יוותר על עיר דוד? עיר דוד זה, כן, שם הכל התחיל. אז גם אם אולי קשה לצפות לזה, מה בעצם אנחנו, כאילו אנחנו, הישראלים שאומרים שהם רוצים שלום, נתניהו רוצה שלום, מה אומרים? אומרים שזה הסכם שלום הוא על בסיס גבולות 67, אוקיי? עם תיקונים פה ושם. למה? בגלל עובדות בשטח, כי אם יש איזה גוש התנחלויות, תתתם, אז יכול להיות אולי לטובת שני הצדדים, נגיד, לטובת שני הצדדים, במקום להסתבך עם לפנות 100,000, 150,000, לא יודע כמה, 200,000 ישראלים שחיים בגושים האלה. אולי יותר טוב להשאיר את הגושים האלה וזה לא תהיה כזאת פגיעה גדולה בפלסטין. אז בואו נראה את שני העקרונות האלה פה בירושלים. גבולות 67, ללא ספק הם בצד הפלסטיני. עובדות בשטח, מציאות בשטח, חיים פה 100,000 פלסטינים. אוקיי? 2,000 יהודים ברובע היהודי, זה הכתם הכחול הזה, ועוד 2,000 מתנחלים ששוב פעם, המדינה עזרה להם לזרוק פלסטינים מהבתים שלהם, ואז הם נכנסו במקומה. כן? 100,000 פלסטינים, 4,000 יהודים. אז אם אני רוצה להיות הגון, אם אני רוצה להיות הוגן, ברור לאן השטח הזה צריך להיות שייך, אם הולכים על פתרון של שתי מדינות. ברור לאן הוא צריך להיות שייך, ואז אני יכול להגיד, תשמעו, ברור לי שזה צריך להיות שלכם, אבל בכל זאת, בחיית רבה, כאילו, אני לא רוצה לוותר על הר הזיתים. תעשו לי טובה. כאילו, בואו, כאילו, תוותרו לי. אני יכול לבקש את זה כוויתור, אני לא יכול להגיד את זה כמובן מאליו. אני יכול לבוא, כן, אז זה עניין מאוד גדול אם אני עושה היפרדות לצורך העניין, כאיזשהו מהלך של פיוס, כאיזשהו מהלך שמכיר בזה שישראלים ופלסטינים, שניהם שייכים לעיר הזאת. העיר הזאת שייכת לשניהם. שניהם לגיטימי באותה מידה, באותו אופן, או שאני אומר, כן, הם סכנה ביטחונית, הם עול כלכלי, אין לי כוח עליהם, בוא ניפטר מהם. אוקיי, אז עכשיו, מה אני מציע? אוקיי. אז תראו, בתוך הדברים, אולי לא הקפתי אותם בעיגול, אבל בהבנה שלי, מה החסמים שיש לנו, לצורך העניין, בירושלים. חסם אחד מאוד גדול,
זה החולשה של הפלסטינים. זה צריך להיות ברור לכולנו שצעירים סלש ילדים שיוצאים ודוקרים אנשים אחרים, מנסים להרוג אותם, זה גם ביטוי של חולשה של חברה. המלצה שלי זה כל החלטה שלנו, כל צעד שלנו, כשאנחנו אומרים, כן, אנחנו נעשה את הקמפיין הזה, אנחנו ניקח את העניין הזה כמאבק וכו' וכו'. איך אני מנצל את זה, לא רק לעניין עצמו, אלא גם שתוך כדי כך, הפלסטינים מעורבים יהפכו ליותר חזקים. הדבר השני, היו הרבה ישראלים בירושלים שהעניין הזה של להבה ושל הגזענות החריד אותם, קומם אותם, הם חיפשו איך לפעול, הם יצאו קצת להפגנות פה ושם וזה. זה לא באמת התרומם לרמה הפוליטית, שהצליחו לגייס, בין אם זה חברי מועצה, בוודאי חברי כנסת, הצליחו לגייס אותם. לצורך העניין, היו מורים, תנועת המורים, שדיברו בסוף קיץ 2014, אמרו, אללה איסטו, אנחנו לא יודעים איך אנחנו חוזרים לבית ספר, אנחנו חייבים לדבר עם התלמידים שלנו, גם על מה שהיה בעזה, גם על האלימות ברחובות בירושלים, ואנחנו, אין לנו גב, המערכת לא נותנת לנו גב, אנחנו לא יכולים לעשות זה עם ההלכי רוח, עם ההתלהמות שאנחנו יודעים שיש אצל התלמידים שלנו, וראש העירייה לצורך העניין באמת לא עושה שום דבר, מערכת החינוך בירושלים 2014 לא התייחסה לכלום. אז כן, אז הדבר השני, זה איכשהו, אני מאמין שזה כן אפשרי, את העניין הציבורי שכן יש תקראו לזה טיפוח סבלנות, תקראו לזה לפעול נגד גזענות, לפעול נגד להבה. יש מספיק כוח ציבורי שם בשביל שאפשר יהיה למצוא את הדרך להפוך את זה גם לכוח פוליטי, לדרוש מהרשויות להתגייס לעניין הזה. והדבר השלישי, באמת, אפרופו הסדר מדיני, כי אני מקווה שאמרתי את זה מספיק ברור, לי באופן אישי לצורך העניין אין לי התנגדות שירושלים תישאר עיר אחת, עיר אחת ושוויונית. אין לי התנגדות. אני הייתי שמח שהייתה בירה גם של ישראלים וגם של פלסטינים, כלומר. אבל ממה שתיארתי, אני חושב שאפשר לראות עד כמה זה קשה, סלש על אולי בלתי אפשרי, כי לצורך העניין ישראל היא זאת הצד עם הכוח, לא מוכנה לוותר עליו. זאת אומרת שאם אנחנו כן דנים, נותנים את דעתנו על עניינים מדיניים, אנחנו צריכים שלא תהיה לנו שום אשליה על זה שיכול להיות לנו טוב כשהשליטה הישראלית נמשכת בירושלים באופן הזה, שלא תהיה לנו שום אשליה שהדיבור הזה של אין פרטנר פלסטיני, ולכן מה שאנחנו נעשה זה נפטר מ-X פלסטינים שחיים בכפרים האלה שלא, פתאום לא מעניינים אותנו אחרי שנשבענו בשמן 47 שנה, פתאום לא מעניינות אותנו, לחשוב שזה איזשהו צעד שיכול לקדם אותנו למקום יותר טוב, הוא רק יעשה לנו נזק. ולקחת נשימה ארוכה לדרך עוד ארוכה מאוד שיש בפנינו. עד פה. תודה רבה, תודה. טוב, אז אנחנו ניקח איזשהו סבב מהיר של שאלות, ואנחנו נדלג על ההפסקה מפאת התאחרותנו וחשש לשלג בירושלים. יחסית לעצמי הייתי בסדר. להאיץ את הירושלמים חזרה לעירם. אבל אתה יודע, אני ככה, מהדברים שאמרת, ככה יש איזה משהו בחרדת ההתבוללות, חרדה מאוד מאוד עמוקה, אני חושבת שהיא לא סתם אבן שואבת, כי יש בה משהו של הכרה בהתערבבות הזאת, שבאיזשהו מקום של איך גורמים לכובש להפסיק להרגיש שהוא כאילו להיות בלי ולהרגיש בלי, כן? זה בדיוק איזושהי הכרה וזה שאתה לא יכול לעשות את זה ברגע שיש התערבבות. אז בוא ניקח ככה איזושהי התייחסויות. זה יכולות להיות התייחסויות לדברים של אביב או שאלות. אז אנחנו נעשה סבב אחד. כן. מה אם ניכנס למועצת העיר? יש היום מישהו שמייצג את מזרח ירושלים במועצת העיר? אני יודעת שהם מחרימים את זה, אבל נגיד בתור אסטרטגיה, למה זה לא עובד? שאני אענה? כן, כן. אוקיי, אז באמת הפלסטינים לא יכולים להצביע לכנסת, הם לא אזרחים, הם לא יכולים להצביע לכנסת, הם כן יכולים להצביע למועצת העיר, והם מסרבים לעשות את זה, הם חלק מההכרה בשלטון הישראלי. כמובן, במובן מסוים, מוותרים על אמצעי כוח מאוד מסוים. תמיד ישראלים מעלים את זה כשאלה, למה אתם לא עושים את זה? תמיד הפלסטינים אומרים,
אין שום סיכוי, אנחנו לא נכיר בכיבוש, אני לא יודע אם מוחמד ירצה להתייחס לזה, אבל אם שואלים את דעתי, יכול להיות שזה היה יכול לתת קצת יותר כוח ולאפשר קצת יותר דברים. לי באופן אישי כישראלי, ודאי שאני הייתי שמח לראות את הפלסטינים, כלומר כישראלי מחנה השמאל, הייתי שמח לראות את הפלסטינים משתתפים בבחירות. מה שכן יש במועצה, וזה דבר חדש של השנים האחרונות, אם פעם מי שכאילו היה אכפת לו ממזרח ירושלים זה היה רק מרץ, שזה גם, נגיד, היום שני חברי מועצה וגם מתויגים כמובן כשמאל וכך הלאה, באופוזיציה של המועצה. אז בשנים האחרונות יש שתי תנועות, תנועת התעוררות, תנועת ירושלמים, שיש להם יותר מושבים, הם לא מזוהים כשמאל, הם גם לא שמאל, אבל הם מבינים, הם גם לא איזשהו ימין מאוד מאוד מובהק, והם מבינים שההתעלמות ממזרח ירושלים, או להמשיך את המדיניות הזאת של ההזנחה והאפליה, זה דבר שהוא לא טוב להם כישראלים, כאנשים שאכפת להם מירושלים. יכול להתגאות שלעיר עמים יש גם תפקיד בלעניין אותם ולרתום אותם. ובהחלט צריך יותר ויותר לדרוש מאנשים כאלה. יכול להיות שכן, אם יש לנו פרטנרים פלסטינים שאנחנו עובדים איתם, יכול להיות שאנחנו צריכים גם לדרוש מהם. אתם חייבים להתארגן, אתם חייבים לקחת אחריות, אתם חייבים להשתתף בבחירות. כן. יש איזשהו מאבק מובהק קיים כרגע בירושלים ש... מאבק פלסטיני. מאבק פלסטיני, מאבק אפילו אזורי, שכונתי, אפילו הנושא פרגמטי מאוד. שאלה מצוינת. כי התשובה היא לא, וזה די מדהים שלא. אז דבר ראשון, המאבק הזה שסיבת לכם על גן לאומי מורדות הרצופים, שהתרחש בין 2011 ל-2014 לצורך העניין, או בית צפאפא, שזה גם 2012-2013, בענייני חינוך כל הזמן. בבית צפאפא, כפי שאמרנו. אז סליחה, סוללים אותו, כן. עוד מאבק ששוב, שנרמס, למרות שהיה צריך לנצח. אחד הדברים המדהימים זה שכל המאבקים האלה התנהלו, כל שכונה דאגה לעצמה. המאבק של בית צפאפא בגדול, זה היה תושבי בית צפאפא שקיימו מאבק מדהים בעצמה. וגן לאומי מורדות הר הצופים, אז תושבי עטור ועיסאוויה קיימו מאבק מדהים בעצמם. וכשיש משהו בסילואן, גן לאומי. סילואן עושה את זה בעצמה, כלומר, ישראל הצליחה, זה לא היה ככה. נגיד, עד לצורך העניין, המוות של פייסל חוסייני והסגירה של האוריינט האוס, הייתה הנהגה כלל ירושלמית, היום זה לא קיים, אבל עוד יותר מזה, אם אני מדבר, אני ככה יכול בשלוף להגיד עוד מאבק ועוד מאבק ועוד מאבק שהתקיימו לפני 5 שנים, היום, כשהפלסטינים חוטפים אותה קשה, כשאנחנו ממש דורכים עליהם, בתגובה לאלימות שלהם, אבל זה לא משנה. דורכים עליהם, אין מאבקים. זאת אומרת, לא דיברתי על זה בכלל, בספטמבר-אוקטובר, ישראל חסמה את היציאה מהשכונות הפלסטיניות, היו, כן, מאות אלפי פלסטינים פשוט במצור, שלדברים הכי טריוויאליים והכי פשוטים, מאוד מאוד קשה להגיע אליהם ולעשות אותם. זה עבר, לא משנה אם אני חושב שזה טוב, זה רע, כן, ענישה קולקטיבית, לא משנה בכלל, זה עבר בשקט. תחשבו בשכונה שלכם, לא היו נותנים לכם לצאת ממנה, כמה זמן היה לוקח לכם ולשכנים שלכם לצאת החוצה ולשרוף את העיר. בג'בל מוקבר, שכונה של מעל 20 אלף איש, בעיסאוויה, בעטור, לא משנה, בסילואן, שכונות שנחשבות קשות, שכונות שנחשבות טובות, בכלל לא משנה. עבר בשקט, הדבר הזה עבר בשקט. זה חלק מהמשבר שלו. אפילו ועדי הורים שרוצים להשבית בית ספר, הולכת שכונה. כאילו המאבק, כאילו נהיה מקטן לקטן, כי כל אחד יש לו את הבעיות שלו, כל אחד יש לו את המאבק שלו, כל אחד יש לו את המחלות שלו, אז הופך המאבק... מרוב הצרות, אז כל אחד מתעסק בצרות שלו.
אני רק אגמור את המשפט. עכשיו, מאוד, מההבנה שלי, זה לא רק שזה תוצאה של מדיניות ישראלית, כלומר, ישראל דאגה לזה שזה יהיה המצב, אלא גם זה נחשב בעיני מי שזה נחשב, שבק, משטרה, ממשלה, זה נחשב להצלחה, אוקיי? מה שאנחנו מקבלים בתמורה זה צעירים שיוצאים ודוקרים אותנו. אוקיי? זה לא הולך אחד בלי השני. ומי שרואה נכוחה שתושבי ג'בל מוקבר לא מנסים להתקומם נגד זה שלא נותנים להם לצאת מהשכונה, צריך להבין איזה חולשה זה מבטא, אז הוא גם צריך להבין איזה חולשה יש שם שלא מסוגלת למנוע מוואבר לצאת ולהרוג יהודים. איך זה יקרה? איך, הם לא יכולים לדאוג לעצמם, הם ידאגו לנו. לא קורה. כמה, אם בכלל יש מעורבות של השלטון המרכזי הפלסטיני בקבלת החלטות, ועד כמה הם שותפים, או שכן או שלא, במאבק מול העירייה או מול ממשלת ישראל בנושא הזה. זאת אומרת, האם זה יוצא מגבולות ירושלים גם לרמה של המאקרו? אז התשובה יש שתי רמות. הרמה של מה שתלוי בישראל, אז על פי הסכמי אוסלו, המזרח ירושלמים יכולים להשתתף בבחירות לפרלמנט של הרשות הפלסטינית, כלומר יש איזושהי הכרה של ישראל, אבל ישראל חוקקה חוק אחרי חתימת הסכמי אוסלו, כלומר זה, לא, זה משהו חד צדדי שישראל עשתה, אף פעם לא קיבלה עליו את ההסכמה של הרשות הפלסטינית, שלרשות הפלסטינית אסור לפעול בירושלים, או בשטחי מדינת ישראל, אבל כמובן שמדובר על ירושלים. זאת אומרת ש... יכול להיות שאם הרשות רוצה לתת כסף לבנייה של בית ספר, שכחים מזה, כשהרשות מממנת איזשהו פסטיבל בתיאטרון אל-חקוואטי, אז בא השר לביטחון פנים וסוגר את התיאטרון. זה קרה... תיאטרון הבוברות. סליחה? כן. כן? כן. לילדים. Okay. תיאטרון לילדים. זה מהצד הישראלי. מהצד הפלסטיני, ושוב, גם... אתה יכול להגיד מה שאתה חושב, מוחמד, אבל יש מידה של, בין אם זה תחרות בין רמאללה לירושלים ברמה של הפלסטינים, תחרות על הנהגה, על שליטה, או עם הבעיות של ההנהגה הפלסטינית, של טענות שיש נגד ההנהגה הפלסטינית, איך, האם היא דואגת לעם שלה, לא דואגת לעם שלה, עד כמה הם מוכנים באמת להתעסק עם הכאב ראש הזה של ירושלים, או עד כמה הם ככה... יאללה, שהירושלמים ישברו על זה את הראש שלהם. זאת אומרת שמן הסתם גם הרשות הפלסטינית הייתה יכולה לעשות יותר, למרות המגבלות הישראליות. טוב, תודה רבה. תודה, תודה. אני באמת נשארת עם השאלה, ואולי בחלק השני, שצריך את מוחמד וגם אבנר ידברו, ננסה לענות על השאלה, איך למול כוחות דכאניים כל כך עוצמתיים שהיום פועלים בזירה הפוליטית והעירונית, איזה מקום יש לחברה האזרחית ולפעולה האזרחית לא אלימה מול המנגנונים האלה. אז תודה, אביב.